ברוכים הבאים לפודקאסט של שפות-שלי, פודקאסט באנגלית לדובי עברית. אני אריאל, I'm Ariel, and I'm joined here today with Josh, like usual. How are you, Josh? Hello, Ariel. How are you? I'm good. I'm okay. You look happy today. I'm very happy. Happy and relaxed. I'm very relaxed as well. That is our motto, happy and relaxed. That's the best way to learn, but you seem like happy and relaxed for this podcast today. What are we going to be doing today? Well, we have a very interesting lesson today. We are going to be doing a little bit of horsing around. Horsing around. מה זה אומר horsing around? Horsing around זה אומר להתנהג כמו סוס, להסתובב כמו סוס. אין אפילו ביטוי כזה בעברית. Yeah, horsing around is to joke around. פחות פורמלי. להיות פחות פורמלי, כן. אבל האמת אנחנו בעצם היום מביאים ביטויים שקשורים רק לסוסים. כן, בדיוק. ולמה? בוא תסביר לנו למה. זו שאלה ממש טובה. בעצם, אנגלית הוא שפה ממש ממש ישנה. מה זה ישנה? זו שפה שמתפתחת במהלך, נגיד, כמה מאות שנים, נכון? ובגלל זה אנחנו צריכים להתחשב, לקחת בחשבון, העובדה של רוב החיים של בני אדם היה מבוסס מבחינת תחבורת על סוסים. So the main form of transportation for humanity has been horses. Yeah. עד המכוניות בעצם. For the majority of the time that humanity has existed. Of recorded history at least. אוקיי, אז מה שג'וש בעצם אומר, שלמה יש כל כך הרבה ביטויים שקשורים לסוסים, אנחנו נעבור על כמה מהם. להרבה מכם זה פעם ראשונה שאתם שומעים את זה, אבל זה מגניב, זה נושא מאוד מגניב. אבל הסיבה בעצם יש הרבה ביטויים סביב סוסים, זה בגלל שסוסים הם היסטורית, הדרך התחבורה המרכזית של האנושות. כן. עד שהגיעו בעצם כל נושא של רכבים, מכוניות, דברים כאלה. בדיוק. אז let's talk about it, let's get right into it. Yeah. Okay, so הביטוי שאני ממש ממש אוהב להשתמש בה, זה מתי שמישהו מתנהג כמו הוא יותר טוב מאחרים. נגיד מישהו שמתנהג כמו סנוב, he's being pompous, a little bit braggadocious, as we could say, אוהב להשוויץ. להשוויץ? נכון. And so we say to someone, אומרים למישהו כזה, הוא קודם מדברים עליו כמו הוא רוכב על סוס גבוה. נגיד הוא יותר גבוה מכולם והוא מסתכל... הוא יושב על סוס גבוה. הוא יושב על סוס גבוה, בדיוק, והוא מסתכל על כולם כמו... מלמעלה. בדיוק, מלמעלה. So how would we say that in English? Well, we would say that he has a high horse, he's on a high horse, אם הוא חושב המון על עצמו. אבל מה שאנחנו צריכים להגיד למישהו כזה, אומרים, get off your high horse. זאת אומרת, תרד מהסוס. תרד מהסוס הגבוה שלך, ותהיה ברמה שלנו, נכון? דבר איתנו בגובה עיניים. Speak to us on normal level. Yeah, at eye level. At eye level, all right. Absolutely. אז מה שאני ממש אוהב על ביטויים האלה, זה גם העובדה, אנגלית זה שפה שהיה מבוסס באנגליה, נכון? בבריטניה. ובגלל זה כמה מהביטויים יש לנו שתי סוגים, הסוג האמריקאי והסוג הבריטי. והביטוי שלנו שאני רוצה לדבר עליו זה ביטוי די מצחיק, זה איך אומרים, הומור שחורה, it's dark humor. אוקיי, הומור שחור. כן, I'd like to say first and foremost that שפות-שלי doesn't support violence or harming animals in any way, אבל זה ביטוי שזה מזמן ועדיין משתמשים בזה, והביטוי זה, הביטוי קודם באנגלית בריטנית זה flogging a dead horse. אז זה בעצם להרביץ. זה אפילו, it's like to whip, to flog. זה כמו, how would you say to whip? So משות, זה כאילו לתת משות להרביץ לסוס. So that's very interesting coming from your perspective as someone from a former colony that's more recently colonized by Britain. Because you're right, that flogging actually means to whip, you're right. Because back in, a long time ago, people would whip the horses to make them go faster. In horse races as well as practically. Right, okay. Now, באנגלית אמריקאית, הביטוי זה טיפה יותר ברוטלית, נראה לי. זה יותר, what's the word for brutal? יותר קשוח. קשוח, אלימותי אפילו. Okay. Which is, we say, in American English, we say beating a dead horse. אז בעצם, מה זה אומר שמתי שמדברים על מרביצים סוס שהוא כבר מת, זה דרך לדבר על משהו, בוא נגיד משימה,
שאי אפשר לסיים, אי אפשר לעשות באופן שלם, באופן טוב, אבל עדיין שמים המון והמון והמון כוח בזה. נכון. ובסוף זה לא שווה לכלום. אז אומרים, you're beating a dead horse. בעברית, אם אנחנו משווים לביטוי, הסימילר ביטוי, יש בעברית? יש ביטוי שהוא לא קשור לסוס, אבל שאולי מראה את המטרה הזאת, כן. זה לטחון מים, which means like to grind water. Exactly. So you'd be grinding, שזה פעולה קשה, כן. לטחון, אבל זה אי אפשרי. ומים, וזה בלתי אפשרי. זה כאילו אותו דבר, פה זה להרביץ לסוס מת, זה לא נותן לך כלום. Well, זה בעצם להרביץ סוס שהוא כבר מת. נכון. That's already done. אבל השאלה זה אם the animal rights movements are okay with those idioms. No, well, נראה לי שלא. Alright, so יש לי שתי ביטויים שאני ממש ממש אוהב גם. אחד מהם יש לי קצת סיפור קצרה, הייתי ילד קטן, זה היה בשביל היום הולדת השישי שלי, וקיבלתי מתנה, והיה בזה, זה היה תיק עם כל מיני שוקולדים ודברים כיפים, והיה מחברת, והיה תמונה של תינוק על המחברת. חשבתי במוח ילד בן 6, שזה די טיפש, אני לא רציתי מחברת עם תמונה של ילד על זה, ומה שאמרתי, זה היה תמונה אחד מהמורות שלי. אז אמרתי לה, אז זה מתנה ממש אחלה, אבל אני לא רוצה את המחברת הזו. אמרתי את זה, ישר. והיא אמרה לי, אוקיי, אז אתה לא מקבל כלום. היא לקחה את הכול. She took everything from me. She took the whole thing. ובעצם מה שעשיתי was, we have this ביטוי, which is, don't look a gift horse in the mouth. זה בעצם, אל תסתכל בפה של סוס שהוא מתנה. נכון? ומה שזה בא זה אם מישהו נותן לך מתנה. Don't inspect it too much. Don't just accept it with gratitude. פשוט תקבל את זה. תקבל את זה באהבה. אל תחפש את הפרטים במתנה. תריך את זה. אבל בישראל זה מעניין, כי ממה שאני מבין לתלמידים, מתי שנותנים מתנות, תמיד נותנים גם את הקבלות, את ה-receipt, which is pretty interesting, כי נראה לי בישראל זה קצת מקובל אפילו. נכון, אבל בחול אני שמעתי קצת ביטוי אחר, שלא להסתכל על הסוס בשיניים, like at a teeth, don't look at a horse's teeth, or something when you get gifted. I heard a different type of idiom, I'm not sure. Well, don't look, I guess, yeah, in the teeth, maybe that's the more British interpretation, but yeah, this is what I'm accustomed to in America. Of course, yeah. אז בוא רק נהיה, שזה נכון שתרבות בארץ היא שונה, שבערך כלל נותנים מתנה, ואם אתה לא נותן מתנה, יש לך קבלה או פתק החלפה. בחול, generally. לפעמים, אבל זה... Generally, it's like, if you're giving a gift, just appreciate the gift. Yeah. Okay, so now, יש לי ביטוי שאני ממש ממש אוהב, זה ממש ממש קשור להיות מורה. מה זה להיות מורה? לימודים. לחיים בדרך כלל. בדיוק, בחיים גם, אבל מבחינת לימודי אנגלית זה גם חשוב, נראה לי. אז הביטוי זה you can lead a horse to water, but you can't make it drink. מה זה בעצם באופן הכי ליטרלי קודם? האופן הכי ליטרלי זה אומר, אתה יכול להוביל את הסוס למים, אבל אתה לא יכול לגרום לו לשתות. בדיוק. ומה זה בעצם אומר? שאתה יכול לתת למישהו כל הדברים שהוא צריך כדי להצליח. אבל בסך הכל... זה עדיין בידיים שלו תמיד. בדיוק, זה עליו לעשות את זה. זה עליו להשתמש בהם. ואם אנחנו כבר מדברים על לימודים, במיוחד גם אצלנו, מאוד חשוב להתחבר להיות טוטלי בתהליך. To be total in your commitment. Absolutely. Because you go into a process and nothing in life comes easy or free. וזה ידוע בכל תחום. שום דבר הוא לא בחינם ושום דבר אף פעם הוא לא קל. אבל אם אתה עושה משהו תהיה טוטלי. אבל אפילו אם משהו בא בחינם, כי לפעמים דברים כן, צריכים עדיין להשתמש בזה. אם לא לוקחים את ההזדמנות. אז גם, זאת אומרת, אפילו אם זה מגיע בחינם, אבל אתה לא יודע לנצל את ההזדמנות. כן. אז זה גם, זה הביטוי מאוד חזק דווקא, it's a true, means, זה לא משנה מה אתה מקבל בחיים, it's always in your control, comes down to you. אוקיי, מגניב. אז יש לנו כמה ביטויים שהם מאוד מבוססים על סוסים, יש לנו עוד כמה ג'וש? כן, יש לנו כמה, האמת, יש לנו יותר מדי, ואני לא רוצה לעבור על הכל עם, כי אנחנו עדיין... אחרת יהיה לנו...
יותר מדי מרוכזים בסוסים, אבל זה ביטויים שמאוד מאוד חשובים לדעת, כי הם, אמן האמת, הם מאוד משומשים בשפה האנגלית. ממש, ושומעים את זה המון. נכון. אז, אולי כבר אמרנו לצופים שלנו, אבל כשפות שלי אנחנו לא כל כך חברה פוליטית, נכון? אנחנו לא אוהבים לדבר על פוליטיקה, אבל יש לנו ביטוי די טוב שמשתמשים בה, ואולי קצת נצטרך לדבר קצת על פוליטיקה עם זה, כי הביטוי זה a dark horse. מה זה dark horse? dark horse זה סוס שחור. סוס כהה. סוס כהה. ומה זה בעצם אומר? זה מתי שאנחנו מדברים על, בוא נגיד, elections. אוקיי, כן, בחירות. בחירות. מתי שמדברים על בחירות, לפעמים יש מישהו שהוא בבחירה, נכון? שאף אחד לא... במירוץ. בדיוק, שאף אחד לא... נותן לו הזדמנות. בדיוק, או לא לוקח בחשבון כמישהו רציני, נכון? אבל נגיד בהיסטוריה הקרוב גנו, in recent history, with Donald Trump, he was a very dark horse. He was a huge dark horse. אף אחד לא לקחו אותו ברצינות בהתחלה. He came out of nowhere. Exactly, and no one really thought he was serious at first, or that he had a real chance. But they're saying that he was helping Russia. Well, we're not going to go there. This is getting deep politics. No. All right. אז מה זה אומר בעצם? We didn't go down to the ביטוי of what does it mean to be... You saying Donald Trump was a dark horse? They just reiterated to our listeners again. שהוא בעצם היה מישהו שלא... לא היה לו סיכוי. אף אחד לא צפה שהוא ינצל, או הוא יצליח. If you had dark horses in your English lessons, Josh? You know, that's an interesting question. Not really. No, it's usually within the first, one or two lessons I can tell what to expect from a student or, their level. I have had some students, go on a vacation to an English-speaking country and then come back after a month or two, and I've noticed that their English has improved, but that's not necessarily the same thing. I understand. Okay. So you basically know how to predict or see the path of down the line. You know the process. You can see the improvement, or you know the process that's coming. We'll have an understanding of where we're starting from. And where we're heading to. Exactly. Perfect. Okay. All right. So it's Thursday. Tomorrow is Friday, and you will probably have Shabbat dinner. Ariel, your wife, from what I've heard, is a very good cook. Argentinian cooking. You can see that she's a good cook. I'm the living proof. Yes, you are the living proof. So when you have Shabbat dinner, do you think you're going to eat small portions, or will you eat like a horse? I will eat like a pig. Like a pig or a horse? I think it'd be better to eat like a horse. But, both animals are not kosher, I suppose. But animals are kosher. But yeah, you can eat like a horse, which is a quintuplous amount. Yeah. Or you can eat like a pig, which is more eating in a. Well, someone who eats like a pig is more. It's more in the manner of which you eat. ואיך אתה אוכל. Okay. זה אומר שיש... פחות לכמות. כן. אפשר לאכול קטן, אבל עדיין לאכול כמו pig. You have kids that eat a little bit but make a mess, right? But someone who eats like a horse just means that they eat a lot. שהם אוכלים ממש. Do horses eat a lot? Yes, they do. Yeah. That's where the saying comes from. Okay, fair. So, many people don't know this, but שפות-שלי our headquarters is based in a shared workspace with some other companies as well. And you get to know some of the workers around here, some of the other businesses and people. They're all very, very nice. Nadlanim, real estate agents, high-tech people. It's a really phenomenal environment to be working in. And it's a hub. It's like a hub. It is very much a hub. And the thing is once you get to know the people here, you get talking and you start to hear a little bit about their personal lives. And then sometimes, other people talk about other people's personal lives. And then, sometimes people gossip. And we're not without going into details. Sometimes you will hear a rumor, you'll hear something, and then you will be talking with the person that you've heard it about. And you don't really want to bring it up because it's not polite. You don't want to cause them. You understand that everyone here is working really hard. They don't have the energy to deal with social drama or anything of the sort. However, in that conversation, basicha azot, hem omrim bediuk ma sheshamata, what you heard in the rumors. Yesh lanu bitui baze באנגלית. We would say that you heard it straight
from the horse's mouth. שמעת את זה ישר מהפה של הסוס. Okay, שזה אומר ישירות מהמקור. From the source, you heard it straight from the source. Exactly. Meaning, I heard it, תן דוגמה אפילו יותר פשוטה. It's more simple example. You come into the office and you hear that someone, that John said to Jack that he's not working hard enough. Uh-oh. And then I saw Jack eating some food and I sat with him and I started talking and he told me, yeah, have you heard? I'm not working hard enough. Of course, and it will be straight from the horse. Exactly. Yeah. Okay, then you're able to validate that rumor. Yeah. Validate what you were told. Exactly. Okay. Just to clarify, we don't condone gossiping either. As a company. We don't condone gossip and we don't condone violence or laziness. Okay. Exactly. All right, let's go to the last bit. I think we covered, אז בוא נגיד ככה למאזינים שלנו שבאמת אין סוף, לא אין סוף, אבל יש עוד... האמת אין סוף לזה. יש עוד הרבה ביטויים עם הסוס, אנחנו יכולים בעצם עם הסוס להסביר כל דבר שאנחנו עושים בחיים באנגלית, כי סוס הוא כל כך עתיק, אז פשוט כל דבר שהיה דוגמה, אמרו סוס, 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 אז אנחנו ניתן לכם לסכם להיום עוד דוגמה אחרונה, כי זה יום חמישי בערב, ולג'וש יש תוכניות גדולות היום. ממש. You have big plans, I know. I can see it, I can sense it, I can feel the plans in the air. Yeah. אז בוא נסכם היום עם עוד ביטוי אחד מגניב למאזינים שלנו, we'll be back שבוע הבא עם עוד פרק מדהים. So let's round this one up. All right. What do you have for us? So what we have is זה ביטוי ממש טוב, זה קשור לסדר של דברים, מתי שצריכים לעשות דברים בסדר הנכון. אוקיי. אז לפעמים מתי שמרגישים ממש מתרגשים על משהו, if you're really excited about something, you're feeling really excited, you will jump the gun. You will do something early or you will, not think of the full plan. And what we call this is putting the cart before the horse. נגיד, לשים את הקרן לפני... את הכרכרה, נראה לי. לשים את כרכרה, קוראים לזה, אני חושב. את הקארט, זה מה שמשתמשים. עגלה. זה לשים את העגלה לפני הסוס. זה בעצם לעשות דברים בסדר הלא נכון. And a good example of this would be לקנות משהו or buying something before you have to pay your rent, right? You're paying for something that you want, but with money that you can't necessarily spend. יפה מאוד, אוקיי. אז זה בעצם לעשות מעשה, כשאתה בעצם, אתה מקדים תהליך מסוים, שלא בטוח שתוכל לסיים אותו. לדוגמה, אתה רוצה עכשיו אייפון חדש, ואתה משלם אותו עם הכסף של הסחירות. בדיוק, זה so דוגמה אחת. So you'll be putting the cart before the horse. בדיוק. או, הדוגמה יותר פשוט, זה לקנות מגן לאייפון, לפני אתה קונה את האייפון. בדיוק, עצמו. אוקיי, מגניב. So we had some importance לסכם. היה לנו כמה ביטויים יפים היום. ממש. לגבי הסוסים. והסוס הזה is going to run along. This horse is going to ride off into the sunset. Yeah, exactly. זה ביטוי אחר. הסוס הזה יחוב לתוך הסנסט, לתוך השקיעה. And אנחנו נתראה שוב שבוע הבא. תודה רבה לך ג'וש, היה נושא מעניין היום. תודה רבה אריאל. And just make sure you pick a winning horse today. Yeah, I will. שיהיה לנו ערב נעים. ואנחנו נתראה שוב שבוע הבא. תודה רבה למאזינים שלנו. See you guys next week. 1, 2, 3. ביי ביי.